ניפגש בעוד שעה? כן, עוד שעה. איפה? מול הסנטר. מול הסנטר או מול הסנטר? כן, מול הסנטר. לא, יש מול הסנטר ויש מול הסנטר. איפה תפגוש אותי? מול הסנטר, מה הבעיה? לא, תראה, יש מול הסנטר. נו. ויש מול הסנטר, זה שני דברים שונים. נו, כן, מול הסנטר, מה הבעיה? אז איפה בדיוק? מול הסנטר. לא, תקשיב, יש מול הסנטר. כן. זה מול הסנטר, אוקיי? סגרנו. ויש מול הסנטר. מול הסנטר. מול הסנטר או מול הסנטר? מול הסנטר. רגע, רגע, בוא. יש מול הסנטר? כן. תגיד פעם מול הסנטר. מול הסנטר. יפה, ויש מול ה... תגיד ה... מול ה... סנטר. מול ה... סנטר. שונים שונים. יש מול הסנטר ומול ה... אין אזרח. שלום, אתם יכולים אולי לעזור לי, אני פשוט מחפש איפה זה מול הסנטר. נו! בוא נה, המשטרה היום, לא יודע מה קרה להם. מה קרה?